אבל אתה מנסה לומר שכשבן אדם מחליק וצוחקים עליו, זה צחוק של מבוכה. אתה מנסה לקטלג את זה עם הצחוק של מבוכה, להכניס את זה לאותו קטגוריה. אבל ברמה הרגשית אתה באמת חווה מבוכה? אתה באמת צוחק על מבוכה? אתה לא צוחק על מבוכה, אבל במבוכה היית צוחק כל כך הרבה? זה כמו שאתה יודע, בסטנדאפ... אתה הבנת מה שאלתי בכלל? כן, אני מבין, אבל... מה שאלתי? אתה מנסה להביא תיאוריה, אבל אני מסביר לך שזה לא דומה. אני שם לך שנייה, אני אחדד את זה. לדוגמה בסטנדאפ שיושבים על מישהו ועובדים עליו. כן. הוא צוחק בגלל מבוכה, ואתה צוחק עליו, ואתה צוחק מסיבה אחרת. כן, אבל יש איזה סוג של הזדהות. אבל זה לא אותו רגש. אני מסכים איתך שבכל צחוק מעורב כל סוגי הצחוק, בסדר? כל דבר מעורב את כל הסוגים. יש לך כעס, מה שאתה רוצה. תמיד אתה מרגיש את הכל. וגם כשאתה צוחק על מישהו, יש שם גם מבוכה, בסדר? אני יודע, גם מחנה המשותף של כולם, אבל אני יודע לפחות לגבי זה, כאילו. נניח שתמיד בכל דבר מעורב כל הרגשות. אבל אף על פי כן, צחוק של מבוכה וצחוק שאתה צוחק על מישהו, זה לא אותו צחוק. זה משהו שאתה מבין, יש הבנה שפתאום כאילו נכנסת וסוג של הנאה. אז למה אתה צוחק? כל פעם שאתה נהנה אתה צוחק? יש איזה מדוחה כולה. לא, כל פעם שאני... לא, לא כל פעם. איזה הבנה? שאתה רואה מישהו מחליק, איזה הבנה יש לך? אתה יכול להגיד, אני צוחק על אפסיות האדם. אבל אתה לא באמת צוחק על זה, אתה לא... וגם אם כן, אז מה אם אתה קורא בספר על אפסיות האדם, אתה גם מתחיל לצחוק? כן, אבל אין ספק שזה כתוצאה מי... אתה צוחק על משהו עובר, אה? אם לא היית מבין את זה, לא היית צוחק. לא, הוא אומר שיש לך איזו הבנה, כאילו. לא, יש פה הבנה, אז... תמיד יש הבנה, זה ברור שתמיד יש הבנה, אבל אז הוא לא צריך להגיד שיש הבנה. תמיד ברור שיש הבנה. נו? אני חושב גם שצחוק, אם זה צחוק אמיתי שנובע, אז אתה גם לא חושב. זה כאילו... קורה, אתה כאילו הופך להיות... קופץ למקום אחר קצת. מה זה אומר? לא יודע. מה אתה אומר? אני חושב שיש כאן איזו פעולה שהיא שונה מהפעולות הרגילות, שאני מצפה לראות. תגיד, ציפיתי אחר לראות, אנשים הולכים... אבל למה צחקת? למה? כי אני יודע שלא קרה שום דבר אחרי זה. זאת אומרת, כאילו, הבן אדם ייפול ויקום. לא, יכול להיות שאם הוא ייפול ואני אקלוט שזה קריט, אני כבר לא אצחק. אבל בגלל שאני יודע שהמסלול יכול לחזור למדה, קודם כל... זה כאילו קפיצה מהמודע למשהו... למשהו, לרגע קפצתי למקום שאני לא יודע מה יקרה בו, אבל מהר הראש כזאת החלטה שהכל יהיה בסדר, ואז אני... אבל זה לא עונה לשאלה למה צחקת. זה גרם לי לאיזושהי... זה לא עונה לשאלה. מה? לאיזה בכלל רפלקס? זה בכלל בכלל אנחנו לא... לא, תראה, על התשובה שזה רפלקס, זה בכלל אין לנו נושא שיחה. מבחינתי הכל רפלקס, ונסגור את הדיון לפסה. לא, מהצד שזה... אז בצד שזה לא תלוי בך, אנחנו בכלל יכולים לסיים את השיחה. לא, אני שואל כאילו אם זה בכלל לא חושב. אנחנו פה מדברים מהצד שזה תלוי בך. כי מהצד שזה לא תלוי בך, אז לא, אז כאילו, אז אין מה לדבר בכלל. אני כאילו לא תלוי בך, אז סעלה. יפה. אז מה הסיבה שאתה צוחק? עכשיו אני אתן לכם דוגמה. שנייה, נגיד בן אדם נזכר במשהו והוא מתחיל לצחוק. הרבה פעמים נגיד הוא נזכר משהו שקרה לה, הוא נזכר שקרה למישהו משהו, הוא מתחיל לצחוק. למה אתה צוחק? קשור למשהו שנגיד נזכרים במשהו, זה לשנייה אולי קוראים לבן אדם להרגיש טוב מאוד. בגלל זה אתה צוחק? אם אתה נבוך, אתה גם צוחק כי אתה מרגיש טוב מאוד? תמיד שאתה, קודם כל, נגיד את אומרת, כי הוא מרגיש טוב מאוד אז הוא צוחק. עכשיו השאלה היא, לשני הצדדים בודקים את זה. האם תמיד שאתה מרגיש טוב מאוד אתה צוחק, והאם תמיד שאתה צוחק זה בגלל שאתה מרגיש טוב מאוד? אם צחוק, החוקיות של הצחוק אומרת שאתה צוחק כשאתה מרגיש טוב מאוד, שיש לך פיק של טוב מאוד, אז נבדוק. האם תמיד כשיש לך פיק של טוב מאוד אתה צוחק, וגם מצד שני, האם תמיד כשאתה צוחק זה בגלל פיק של טוב מאוד? זאת אומרת שלא, אז זה לא יכול להיות שזה חוקיות. נכון? את מסכימה איתי? תמיד שטוב לך מאוד את פתאום צוחקת? תמיד? או תמיד כשאת צוחקת זה בגלל שטוב לך מאוד? כאילו כל כך טוב לך שאת צוחקת? לא, זה משהו רגעי, אני חושבת זה משהו של רגע. כן, כן, אבל תמיד שיש לך איזה רגע שאת טוב לך, את פתאום צוחקת? לא תמיד, אבל למה צחקת? ונניח שזה נכון. ונניח שזה נכון, אבל למה צחקת? זה ביטול, אתה שם מהתשובה. אבל למה אתה צריך לצחוק? אבל זאת השאלה. כן. נראה לי שאתה צוחק כאילו על הטיפשות, איך זה קרה לו... תמיד שאתה רואה משהו טיפשי אתה צוחק. אז לרוב זה אומר שזה לא חוקיות, ואתה גם לא אמרת, נניח שזה כן, אתה צוחק בגלל טיפשיות, אבל למה צחקת? כאילו מה, כל דבר טיפשי שאתה שומע, אתה שר צוחק? לא, אבל זה
מזימה לך, הסוג של גיחוך. אבל למה? אבל למה? לא, נגיד גיחוך, אבל למה אתה צוחק? למה אתה לא יכול להיות ברצינות לעלות גיחוך? כאילו, יש רצון לשחרר משהו. מה את רוצה לשחרר? זה עד שחרור כזה. שאתה משחרר משהו, פתאום נכנסת לאיזה נטע. מה אתה משחרר? תלוי, כל אחד זה פי הצחוק. לא, אבל למה אתה צוחק? מישהו עכשיו יחליק על בננה ואתה צוחק, למה אתה צוחק? אולי בגלל שלך זה לא קרה, זה... אבל מה רצית לשחרר? את השמחה הגדולה שלך שזה לא קרה לך? אז אתה לא היית, נגיד שאומרים לך הבן שלך כמעט נדרס, והוא לא נדרס. אז אתה מתחיל לצחוק? אתה לא צוחק? לא תמיד אתה לא צוחק. לא תמיד, אבל... אם זה לא תמיד, זה אומר שזה לא הסיבה. אתה יכול להגיד, או, תודה רבה, תודה רבה, אבל אתה תמיד אתה צוחק? מה, כל פעם שאם נגיד עומד ליפול אליך משהו והוא לא, נגיד אריה עומד לטרוף אותך והוא לא טורף, אתה מתחיל לצחוק? מה קשור לצחוק? לא תמיד אתה צוחק. אבל למה אתה צוחק? אולי מצד... בוא תכף ננסה להבין למה צוחקים. זה אותו דבר כמו לשאול למה אתה בוכה. נכון, אז אנחנו תכף נסיים עם הצוחק. לשאול למה אתה בוכה, הבנת? אז למה אתה כועס? תכף נשאל, אבל כרגע אנחנו שואלים אם צוחק. אנשים צוחקים לדברים שונים, זאת אומרת, אותה סיטואציה, יכולים אנשים שונים... לחוות אותה, ואחד יצחק והשני יבכה. נכון, אז מה זה אומר? שזה לא, המחנה משותף לא שם, הוא יותר עמוק. אז בואו נחשוב בהיגיון שנייה, אה? תקנו לשאול, כאילו, למה המנגנון הזה עובד כמו שהוא עובד? לא, לא, לא. המנגנון עובד כמו שהוא עובד, זה בעצם, את אומרת, זה המנגנון, ככה זה עובד. לא, לא, אני אומר, אז צריך... לא, אנחנו מנסים להבין מה יש מאחורי המנגנון, למה הוא עובד ככה, מה הוא מבטא, מה, כשאתה צוחק זה מבטא משהו מסוים. את אותו אירוע יכול לקרות, ונגיד שזה יהיה מצחיק, ואחד יצחק ואחד לא יצחק. ואחד יגיד, זה לא מצחיק. זה התפיסה הולך. זה התפיסה הולך, אני יודע איתה באיזה קומדיה, אם מישהו החליק, וכולם צחקו. בגלל שככה הרגילו אותך? רק בגלל שככה הרגילו אותך? ולמה מלך התחיל להרגיל אותך לצחוק? למה מלך התחיל לצחקו? אז תסתכלו משהו מסוים, זה לא מורכב כל כך. בעיקרון יש לנו רגש של צחוק. את רוצה להגיד שזה לא רגש? פעולה? בוא נגיד שרגע זה פעולה, בסדר? רגע זה פעולה. כשאתה צוחק, יש בתוכך רגש שאין אותו כשאתה לא צוחק. קודם כל זה חייבים לדייק בדבר. עכשיו, מה שאמרנו קודם, מה שאנחנו רואים, ההפך של צחוק זה ברצינות. עכשיו, לא משנה איך צורב את זה, אתה לא יכול, מה הקונטרסט של הצחוק? זה הרצינות. אתה לא יכול גם וגם. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, שהצחוק... נותן לך לעשות דבר שלא יכולת לעשות אותו ברצינות. זה מה שזה אומר. למה אתה צוחק? כי אתה רוצה לעשות משהו שאתה לא יכול לעשות אותו בלי לצחוק. אתה רוצה לעשות דבר מסוים, שזה אומר לחוות משהו מסוים, לחשוב משהו מסוים, להרגיש משהו מסוים, להגיד משהו מסוים, ואתה לא יכול לעשות את הדבר הזה ברצינות, אז אתה חייב לצחוק כדי ליצור מקום לדבר הזה שהרצינות לא מצליחה להכיל אותו. זאת אומרת, אם צחוק זה ההפך של רצינות, זאת אומרת שיש לנו צמצום של צחוק וצמצום של רצינות. עכשיו, אחד מגביל את השני, כי אתה לא יכול, אם אתה פה, אתה לא פה. אתה יכול להיות 50% פה, 50% פה, אבל החלק של הצחוק והחלק של הרצינות הם כאילו הקונטרסטים ההפוכים. דרך אגב, אם בן אדם יצחק על הכל, למה זה אחד בסוף, צחוק ורצינות? כי אם אתה צוחק על הכל, על הכל, על הכל, אז אין שום משמעות לשום דבר, אז הכל זה כבר ברצינות. אם אתה צוחק על הכל, הכל ביניך מצחיק, אז זה כבר הכל רציני, בתכלס, כי אין שום דבר רציני יותר רציני פחות. לא, למה רציני? זה... אבל אם דוגמה, שאיבדת דוגמה שנפלה מבננה. לא, אני רק רוצה להסביר משהו אחר. אני רוצה במאמר מוסגר, להסביר למה מי שיצחק עד הסוף ומי שיהיה רציני עד הסוף יגיע לאותו חוויה. בסיבה פשוטה, לצחוק פירושו לא לייחס משמעות. לא, אבל למה בסוף מי שצוחק עד הסוף הוא נהיה הכי רציני, ומי שנהיה הכי רציני הוא בסוף צוחק? אם אתה מייחס משמעות לכל דבר, אז כבר שום דבר לא מלחיץ אותך, אז אתה כבר לוקח הכל בקלילות, כאילו, כי הכל זה בפני עצמו יש לו משמעות. ואם אתה צוחק על כל דבר, אז אתה אומר שום דבר אין לו משמעות, אז אם לשום דבר אין משמעות, אז זה כאילו כבר אומר לכל דבר יש משמעות. לייחס משמעות לכל דבר, או לצחוק על כל דבר, זה אותו דבר. אבל בואו נמשיך, לכן זה, בסוף זה אחד.
אבל נכון שזה הגיוני. אבל רגע, אבל אני רוצה לחזור עוד פעם. צחוק ורצינות זה שני הפכים. עכשיו, מה נותן לנו כשאנחנו לא בקצה שלהם? עכשיו, מה נותן לנו הצחוק שלא נותן לנו הרצינות? זאת הסיבה שבגללה אתה צוחק. כי הצחוק נותן לך את האופציה לעשות דבר מסוים, לחוות דבר מסוים שלא יכולת לחוות אותו ברצינות. לדוגמה, נגיד שמישהו מחליק על בננה. אתה לא יכול ברצינות לסמוח בזה שרע לו, כי זה לא נעים לך. אתה אומר, לא, זה מצחוק, זה מצחוק. נכון? אם נגיד בן אדם נגיד נופל, ואתה תגיד, מה זה צחוק? אתה צוחק עליו, אומרים לך, אבל למה אתה צוחק עליו? אני אומר, לא, אבל זה מצחוק, זה מצחוק. יש עכשיו פרסומת בטלוויזיה שהרצל, אתה מכיר את הפרסומת? שהרצל עכשיו אומר, איך אני יכול לבוא למדינה? איך אני, אחרי כזה כישלון שעשיתי, איך אני אראה את פניי בטלוויזיה? איזה כישלון? אז הוא, הרצל, נשיא המדינה, חוזה המדינה. הוא אומר, איך אני יכול עכשיו להופיע בפני הציבור אחרי הכישלון שיצרתי? אז השני אומר לו, תקשיב, אתה לא יכול לטעות, זה קומדי סנטרל. מה הכוונה? זה כאילו, תקשיב, אל תיקח את זה רציני מדי, זה בצחוק. זאת אומרת, יש פרסומת, זה כאילו, מה אתה כל כך לחוץ? אתה בתוכנית קומדיה, אתה נמצא. שמה? יש פרסומת כזאת, תסתכלו. לא, זה לא פרסומת. זה פרסומת לביט. פרומו. פרומו למשהו, כן, פרומו למשהו. שמה אני בא לומר? אני בא לומר, נגיד שמישהו נופל, אתה לא יכול ברצינות לחוות, לפחות פורמלי, אתה לא יכול ברצינות, לא נעים לך מעצמך פורמלי לצחוק עליו. אבל בצחוק זה בסדר. או נגיד שקורה לך משהו, נגיד רע, נגיד ואתה צוחק על זה, כי ברצינות אתה לא יכול לצחוק על זה, כי זה רע. אז הצחוק כאילו משחרר אותך מהשכל, אומר לך, לא, אתה יכול לצחוק על זה. או נגיד נגיד בסטנדאפ, נגיד מישהו אומר משהו, עכשיו, אז לכאורה, הוא אמר דבר, כאילו, אם אתה מתייחס לזה ברצינות, אז אתה לא יכול להתחליט, אז נגיד שהוא עשה איזו הטעיה, נגיד הוא הקצין משהו, אז אם אתה תיקח את זה רק ברצינות, אתה תגיד לו, הוא טיפש, נגיד. אבל אם זה בצחוק, אתה כאילו, מה שאני בעצם מנסה לומר, שהצחוק מאפשר לך לחוות דבר שהוא לא הגיוני, מצד הרצינות. זאת אומרת, אם יש סיטואציה, אם יש סיטואציה ואתה רוצה לחוות רגש מסוים, הרבה פעמים אם אתה תהיה רק רציני, אתה לא תוכל לחוות את הרגש הזה. כי הרצינות היא כאילו מצמידה אותך לשכל, לאמת, להיגיון, לחוקיות. וכשאתה צוחק, זה כאילו מגדיל לך את הטווח. אתה, אז אני יכול עוד דבר, אני יכול להרבב דברים, אני יכול לעשות הפוך. הגיוני? לא הגיוני? אבל זה נכון לכל סוגי הצחוק. זאת אומרת, כל פעם שאתה צוחק, זה אומר שמשהו שם הרגיש לך לא נעים בשכל שלך לחוות את הדבר. לא נעים, זה מבוכה? לא, עוד פעם, לא, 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 שנייה. לא, אני אסביר, לדוגמה. הוא עכשיו נזכר במשהו. כן, שיר זה ככה.